אוקיי, טוב. זה אמנם רק הצצה לפרק הראשון. צריך להגיד אבל שהסדרה הזאת עוסקת באמת בעולם הפסק ככה אפל של בני הנוער. ולמה אפל? זה בעיקר העולם שההורים לאו דווקא מכירים. איתנו בעניין הזה שניים, אמיר דלומי, סמנכ"ל לעמותת אלם, ושרון צונץ, פסיכולוגית חינוכית מומחית ומדריכת הורים. שלום לשניכם. שלום, בוקר טוב. אז באמת האקשן הגדול של הפרק הראשון הוא רק הפתיח לדברים אחרים שיצוצו, אבל עכשיו אנחנו, אתם יודעים, גם בתקופה הזאת, באמת מדברים על עלייה בפניות, במקרים, בטיפולים, בבני נוער שמדרדרים לכל מיני מקומות. ללא ספק. האם זה אמיתי, או שאנחנו רק מצקצקים על זה בטלוויזיה? לא, לגמרי אמיתי. אנחנו רואים עלייה רחבה במספר הנערים והנערות במצוקה, וגם הגדלה או הרחבה של הטווח של הגילאים. אנחנו רואים כבר ילדים בגיל 10-11 מראים את התופעות המדאיגות של גילי התבגרות, בלי שום שימוש בחומרים, שוטטויות ברחובות, פשיעה. גם קנייה של חומרים לא חוקיים, זה גם כבר... אמיר, בוא תעזור לי רגע להבין את הפריסה. כי אנשים יכולים לשבת בבית ולהגיד, זה שם, זה רחוק, זה לא אצלי, ו... נכון. וזה נכון? נכון. להגיד? לא, אני ממש אשמח להפריך את הטענה הזאת. קודם כל, ראינו קטע קצר בסדרה, שהיא באמת נפתחת באירוע אלימות, אולי הכי קשה והכי מזעזע שיכול לראות. אבל כמו שאמרת, בהמשך הפרקים אנחנו מקבלים מצצה באמת נדירה, אותנטית, אמיצה לעולמם של בני הנוער, ואנחנו נחשפים לעוד התנהגויות כמו שתיית אלכוהול, סמים, ניצול מיני, כל ההתנהגויות שלהם בתוך הרשתות החברתיות, שבסוף זה התנהגויות שמאפיינות בני נוער שנמצאים במצוקה. עכשיו, שאם אנחנו מדברים קצת על אלימות ועל איפה היא נמצאת, ושאלת על פריסה גיאוגרפית, אנחנו נמצאים בכל הארץ. ואנחנו, שאנחנו פוגשים את האלימות, או ברחוב או במרכזים, ואנחנו פוגשים אותה, נגיד, בצורה הכי עצמתית שיכולה להיות, אנחנו מחזיקים בראש, נגיד, שני דברים. קודם כל, אלימות זה דבר מאוד מפחיד ומבהיל. לא במקרה אנחנו עוברים לצד השני של הרחוב, שאנחנו רואים מכות, או שולחים את הילד שלנו לחדר כשהוא מקלל, או המורה מוציאה את הילד שהוא משתולל מהכיתה ישר החוצה, כי זה דבר מאוד מאוד מבהיל. והדבר המרכזי, השני המרכזי שצריך לזכור בקשר לאלימות, זה שאלימות היא סימפטום למשהו. בסוף יש פה איזו התנהגות שהיא ביטוי למשהו שמתרחש בעולמו הפנימי של הילד, והשאלה שצריכה להישאל היא מה הוא מנסה להגיד לנו. מה קורה, עם מה הוא מתמודד, מה הוא רוצה להגיד באמצעות שהוא לא מצליח להגיד במילים, ומתנהג את זה באלימות, והדבר הזה יכול לקרות בכל מקום, זה אלימות פיזית, שהידיים, האגרופים נשלחים. מה קורה עם יכולה להיות בכל סוגים, יכולה להיות על ידי הפצת תמונות ברשת, יכולה להיות על ידי כללות, יכולה להיות על ידי חרמות, אלימות יכולה להיות מילולית. אז זהו, התחלתם בפתח הדברים שלכם באמת לדבר על הדברים הרעים שבני הנוער עושים, שזה סמים ואלכוהול. יש אלימות שהיא הרבה מעבר לסמים ואלכוהול. אנחנו קצת מדברים שיחות שהם מאז ומתמיד היו חלק מהגדולים שמדברים על בני הנוער. יש פה סוג חדש שאני לא יודעת עד כמה באמת אנחנו יודעים למגר את התופעה הזאת. אנחנו רואים, אנחנו מדברים על זה. פתחו חטיבה במשטרה, במיוחד לכל האלימות סייבר הזו. נכון, יש המון באמת אלימות. אני רוצה להתחבר למה שאתה אומר. אני חושבת שאנחנו כאן במגפה נפשית. אנחנו אנשי בריאות הנפש התרענו על זה כבר לפני חודשים שזה יגיע, והנה זה יגיע. גורף לכל האוכלוסייה, בטח לבני הנוער. אני חושבת שאנחנו מתחילים בזה שיש לנו בעיה בחינוך. אנחנו לא מחנכים לרגשות בכלל. ילדים יודעים להגיד אולי 3 או 4 שמות של רגשות, בעוד שבעברית יש לנו 30, אוקיי? אנחנו לא מלמדים אותם להבין מה הם מרגישים. הם מביאים באימוג'יז, דיברנו על זה. ואז הם מתנהגים את מה שהם מרגישים. עכשיו, כשהם קטנים זה יכול להיות הרטבה גמגום, אבל כשהם בני נוער זה יכול להיות ממש על גבול העבריינות, אם לא עבריינות ממש. זאת אומרת שהחינוך שלנו לנושא של רגשות ושל הבעת רגשות ושל התחשבות באחר, האמפתיה הזאת שכל כך חסרה בימינו, כי אתה מול מסך, אתה חושב שאתה יכול לפגוע, והצד השני לא באמת נפגע, כמו במשחקי וידאו, הצד השני מאוד נפגע. ותוסיפו לזה את זה שההורים חושבים שהילדים בבית, אז הם מוגנים ובטוחים, זה ממש לא נכון. אני שמחה שהסדרה הזאת עולה כדי שההורים טיפ-טיפונת ירגישו מה קורה, לא שזה הגורף שלנו, זה לא הרוב של בני הנוער, נכון? תסכים איתי. אבל עדיין, ההורים צריכים לדעת שיש עולם שלם, באמת, שבני הנוער מצויים בו. גם אם הם לא כרגע אקטיבי בתוך העולם הזה, הם חשופים לזה. אתם תפתחו אינסטגרם של בחורים צעירים ואתם תראו איזה סרטונים עוברים שם, זה לא מה שאתם ואני רואים, אוקיי? הורים נמנעים מלהיכנס לתחום הזה? תראה, זה... הם צריכים להיכנס לטלפון של הילדים, שם זה נמצא? אני לא אומר אם להיכנס לטלפון או לא.
אני רוצה להגיד משהו יותר רחב, כי בסדרה זה משהו שהוא... אתם תראו שהוא חוזר על עצמו, שהורים אומרים שוב ושוב, אין לנו מושג מה עובר עליהם. זאת אומרת, זה איזה מוטיב כזה שחוזר בסדרה, ואני חושב שזה ככה, הפער בין העולם של הבני נוער לעולם של ההורים היום הוא מאוד מאוד גדול, על אף שאנחנו אומרים לעצמנו, כן, גם אנחנו בטלפון, גם אנחנו באינסטגרם, גם אנחנו לפעמים רואים סרטונים של הטיק טוק, אבל הם נמצאים בתוך עולם שהוא רחוק מאיתנו, והפער הזה בין מה שהילדים צריכים לבין איפה שההורים נמצאים, הוא פער שצריך לגשר עליו. הבעיה היא שהרבה הורים אומרים שהם מרגישים חוסר אונים, ואז הם בכלל לא מתקרבים מזה, הם כאילו זורקים את התפוח האדמה הזה החם החוצה, ואין לנו פריבילגיה כהורים להגיד, אני לא מבין בזה, אני לא בקיא בזה, שיסתדרו, שיגדלו, שיחזרו בגיל 18, כל האמירות האלה שאני שומעת, אין לנו פריבילגיה כהורים. הצעדים הראשונים של הורים שעכשיו יש להם מתבגר בר מצווה, 14 בבית, והם מתחילים להרגיש את ה... את הדבר הזה נוזל מהאצבעות, מה לעשות? קודם כל לא להיבהל. זה דבר, זה מאוד קשה, אבל לא להיבהל. כשאנחנו רואים התנהגויות כמו אלימות, למשל, של הילדים שלנו. אם אתה רואה, פה אתה מדבר על מצב שאתה לא רואה, אתה בעצמך אמרת. שקוף, זה נכון. זה חוזר על עצמו, לא יודעים. אז הילד מסתכל על הטלפון שלו בשתיים בלילה ואתה לא יודע. אז איך אתה כן תדע? צריך לנסות להתקרב לעולם של הילדים שלנו. זה לא במשהו... של עצה כזאת, היא תסתכל בשתיים בלילה בזה, אלא פשוט להתקרב לעולם הפנימי שלהם. להבין ולנסות להבין עם מה הילדים שלנו מתמודדים. על מה הצרכים הרגשיים שלהם. כל ילד צריך קשר, צריך מקום, צריך שייכות, צריך להרגיש עצמאי, מסוגל, צריך שתהיה לו תקווה. הרבה פעמים שאנחנו באלם פוגשים את המקרים הקיצוניים של האלימות, אתה רואה שם כבר, אתה רואה את הייאוש, את המרחק, את הניתוק, את הבדידות, את הזעם. וזה דבר, אתה יודע, אנחנו מדברים באמת על מה שאנחנו פוגשים בקצה, אבל בסוף זה צרכים אוניברסליים שהם צרכים של כל אחד. שרון. וברגע שהצרכים האלה לא ממולאים, אז יש זה. אגב, זה כרוניקה שאפשר לראות אותה מגיל צעיר, כמו ששרון אמרה. ילד לוחש, אף אחד לא שומע. ילד מדבר, אף אחד לא מקשיב. ילד צועק, אתה זה, מסובב את הראש. שהילד נותן אגרוף ובועט, אף אחד לא יכול להתעלם עם זה, והוא משיג את תשומת לב, גם אם בדרך השלילית. וזו הכרוניקה של הקצנה של התנהגויות של ילדים, מגיל צעיר לאורך ההתפתחות שלהם. רגע, שרון, מה את אומרת אבל נגיד לאותם מורים ששומעים את הדברים האלה ואומרים, די, אני כבר בפער רחוק מדי. אני אפילו לא יכול להכניס את הרגל בדלת, כי יש את התחושה שאיבדתי בכלל את היכולת לדבר. אז אני חושבת שהדבר הראשון שצריך להגיד להורים, הנה אני אומרת, אל תוותרו על המתבגרים שלכם. אל תוותרו, גם אם הם נראים גדולים ופרועים, אל תוותרו בפנים, יש ילד קטן שמחפש שאנחנו נעצור אותו. אז קודם כל זה מתחיל בנוכחות. אי אפשר לעשות גבולות למתבגרים ובאמת להכיר את העולם שלהם אם אנחנו לא נמצאים. דבר שני, תחפשו את הדרך. מתבגרים עדיין אוהבים לאכול, הם עדיין אוהבים לפעמים להסתובב ולראות דברים ואולי קצת ספורט. כל דבר שהילד אומר רוצה, יאללה, יחד איתי, כי זה מזמן שיחה. אוקיי? בואו נכיר את העולם שלהם, נחזק אותם מבפנים, כי אחרת הם עושים את כל הדברים האלה החיצוניים בשביל להרגיש באמת שייכים או מוערכים. בואו ניתן להם את זה בבית. גם אם הם מעצבנים אותנו, אפשר תמיד למצוא משהו שהוא אמר חכם, או היא אמרה יפה, או היא יזמה משהו ואפשר להחמיא. אפשר לחזק מאוד את המתבגרים כדי שהם לא יצטרכו את תרבות הכנופיה, כמו שאנחנו מדברים. אני חושב שצריך לקדש את המושג השקיפות. צריך להוקיע את ההסתתרות, את ההתחבאות, את ההתגנבות, ומשם לצאת. מה שאי אפשר לעשות מול ההורים, כנראה שלא צריך לעשות. זה אולי נקודת התחלה שלפחות אני משתמש בה, עם ילדים שהם עוד לא מתבגרים, אבל הם מתבגרים מהר מדי. נכון. בעולם שלך. ובהמשך הדברים שלך, אני חושבת שהנושא של תקשורת, מהגיל הרך, דרך בית ספר יסודי ואז למתבגרים, הוא קריטי. כי כמו שאתה אמרת קודם, לפעמים ילד רוצה להגיד לנו משהו ואין לנו זמן, אנחנו כמו בפרסומות האלה, אין לנו זמן, לא מקשיבים. ואז הוא מבין שאת העץ הזה של התקשורת, הוא הולך וגודע לו את הענפים. ואז כשהוא באמת במצוקה, הוא כבר לא בא להורה, כי ההורה לא היה שם פנוי לאורך הזמן.